עורך דין אסף תעשירי, אני מייצג בין יתר עיסוקיי גם כיועץ המשפטי של חברת גנפי 26, גם בעניינים של אסטרטגיה, שאנחנו בעצם, מנכ"ל החברה הוא זה שבעצם מתווה את האסטרטגיה בתיקים המשפטיים שמגיעים. אני נותן את הליווי המשפטי בכל הערכאות, בכל הפעולות שצריך לעשות המשפטיות, כולל ליווי הלקוחות בכל מה שצריך, עד למציאת פתרון סופי לבעיות שאיתם הם מגיעים בעצם לכאן. תראה, כשלקוח מגיע לגנפי, הוא בעצם עובר אפיון. האפיון זה דבר שנערך שעות, לפעמים גם ימים, כדי להבין בעצם מה הצורך של הלקוח. כשבן אדם עובר את הקילוף הזה במרכאות, אנחנו יכולים למצוא לו פתרון שמתאים לו טיילור מייד לצרכים שלו. אם זה אומר, במצבים מסוימים כשאין ברירה, מגיעים באמת לחדלות פירעון. אבל יש מצבים שלקוח מגיע, והוא חושב שהוא ממש מתאים לחדלות פירעון, אבל ההליך לא מתאים לו, כי הוא בעל נכסים. אז בעצם האסטרטגיה שמותווית היא כזאת שמקנה לו הלוואה, כדי שהוא יוכל עם ההלוואה הזאת לסגור את החובות שלו. אז אנחנו בפן המשפטי אחראים לכל העניין של ההסדרים בתיקים האלה. זה בגדול בתמונה כללית לגבי העניין של ההבדל בין משרד עורכי דין שמגיעים אליו, שבעצם דוחף לפעמים אנשים. יש נטייה כזאת לדחוף להליך הזה, כי הוא הליך טוב בסופו של דבר, כן? אבל הוא לא מתאים לכל אחד. הוא לא מתאים לכל אחד, יש לו הגבלות מסוימות, ובמיוחד כשאנשים מגיעים נכסים, זה הליך שיכול להיות מאוד מאוד דורסני עבורם. לכן העניין של האסטרטגיה פה הוא קריטי כדי למצוא להם את הפתרון שהכי מתאים להם. כדי שיוכלו להיכנס להליך בצורה מסוימת ולצאת ממנו לא חבולים מדי אחרי התקופה שהם עוברים. אני מבחינתי, כשאני מקבל את הלקוח אחרי האפיון ואני קורא את האפיון שלו, זה מבחינתי קלף פתוח. כלומר, אני רואה את הבן אדם נמצא מולי, ואני יודע בדיוק מה הצרכים שלו, לא רק מבחינה משפטית, מהפן האישי, שזה בעצם המעטפת הכוללת של גנפי, היא בעצם לתת את הפתרון הכללי לכל הדבר הזה. גם מהפן האישי, גם מהפן המשפטי, גם מהפן הפיננסי. זה בעצם מעטפת פתרונות שאחד מהם אני נותן בעניין המשפטי. אז כשאני רואה את התמונה הכוללת, הרבה יותר קל לי להתאים את ההליך ולדעת מול מי אני הולך. כי יש אנשים מסוימים שאם אני רואה שלמשל מבחינת האפיון, אופן ההתנהלות שלהם הוא כזה שהוא טיפה יותר בעייתי, יכול להיות שלא מתאים להליך חדלות פירעון. שבהליך הזה צריך משמעת, צריך להיות מאוד מאוד מסודרים. אז אנחנו צריכים לשבת איתם, או שאנחנו בעצם לוקחים אותם ומתקנים את הדבר הזה ורואים איך אנחנו מסדרים את זה, או שמוותרים על ההליך ומגיעים למקומות אחרים. לקוח שהגיע לגנפי, חובות בסדר גודל של 2.5 מיליון שקלים, עם נכס אחד. הבן אדם בחובות מאוד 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 כבדים. והחובות האלה נוצרו בדרכים לא דרכים, ולא נרחיב כאן את העניין. זאת אומרת שהם נוצרו במצבים כאלה גבוליים, שיכול להיות שאם הבן אדם ייכנס להליך חדלות פירעון, כמו שהוא נכנס הוא גם יכול לצאת ממנו. אז אני קיבלתי את התיק אחרי אפיון שנעשה בגנפי, אני מנתח את החומר, אני מסתכל. אני רואה שהבן אדם כן מתאים להליך חדלות פירעון, למרות הנכס שיש לו. אנחנו עושים הערכה מחודשת, הערכה מחדש, ובעצם מסתבר שלא כדי לקחת את הבן אדם להליך חדלות פירעון, כי הבן אדם מבחינת היכולת שלו להחזיר את החובות שלו, הוא יכול במקום לשלם לנושים שלו, להחזיר את החובות שלו בהלוואה מסודרת שהוא קיבל פה, בגנפי. וההלוואה הזאת בעצם היא כמו משכנתה, שהוא לקח ל-25 שנה בתשלומים נוחים יותר. עם הכסף הזה עשינו לו הסדרים שהנמכנו לו ממש את החובות. עוד פעם, אנחנו באים לנושים שיש לנו לקוח, שהם יודעים שהוא מועמד לחדלות פירעון. הם יודעים שהוא רגל כמעט בפנים. לכן השיקול שהם עושים הוא גם שיקול רציונלי. אם לראות כרגע את הציפור אחת ביד או 2 על העץ. והשתיים על העץ בדרך כלל לא מגיעות. אז זה בסופו של דבר מה שקרה בעניין הזה, שהלקוח קיבל הלוואה, ועשינו לו את כל ההסדרים האלה, והלקוח ניקינו לו את כל הדוח שלו בהוצאה לפועל. אם אני לא טועה, היו שם קרוב ל-29 תיקים, יצא נקי לחלוטין, כל הנושים קיבלו את הכסף שלהם, והלקוח יצא מאוד מאוד מרוצה, בלי חובות, יצא נקי לחלוטין, גם בלי הכתם שהוא היה בתוך הליך חדלות פירעון. שיש כתם מסוים, מבחינת ה-BDI, אני מדבר, לאנשים שנמצאים בתוך הליך חדלות פירעון, שהוא טיפונת יותר חמור מהאנשים שנמצאים בתוך תיקי הוצאה לפועל. מה שאני רוצה לומר בסיכומו של דבר, שהמעטפת הכללית, כמו שאמרתי קודם, שניתנת כאן, יש לה ערך מוסף שהוא מאוד מאוד גבוה. גם מבחינתי כעורך דין שמטפל בלקוחות ויועץ משפטי של החברה, וגם מבחינת הלקוחות. כי הם מקבלים בעצם מעטפת כוללת לכל העניינים שלהם.
מהניסיון שלי עם המון חייבים, אני יכול לתת טיפ אחד שהוא מאוד משמעותי, קריטי, אמנם הוא נשמע כמובן מאליו, אבל הוא מאוד משמעותי. לא לדחות את הטיפול בחובות. לאנשים בעלי חובות יש להם נטייה לדחיינות. לדחות את החוב, אחריי המבול, הכל יסתדר, גם ככה זה כל כך גבוה, אז כבר לא משנה מה יהיה. לא. כל יום שעובר, זה הולך ותופח בממדים לא פרופורציונליים למה שאנחנו מכירים. החובות שהתחילו בסכומים נמוכים מגיעים לסכומים שהם סכומים מטורפים, שאחר כך קשה מאוד להתמודד איתם. לכן הטיפ שלי בעניין הזה, זה לפנות כמה שיותר מהר לטפל בעניין הזה. ואני, מבחינתי, אם יכולים להגיע לגנפי, זה יהיה הדבר הכי טוב שיכול להיות, כי כמו שאמרתי קודם, הם יכולים לקבל בעצם מעטפת לכל הטיפול שלהם, גם מבחינת הטיפול המשפטי שאנחנו עושים, בכל העניינים של החובות. עכשיו, אנחנו מטפלים, שכחנו לומר קודם, לא רק בעניינים של חדלות פירעון, גם בעניינים של הוצאה לפועל. חייבים שנמצאים בהוצאה לפועל. יש המון דברים שאפשר לעשות גם במסגרת ההוצאה לפועל כדי לעזור לחייבים. אם זה עניין הסרת הגבלות, אם זה עניין משא ומתן עם הזוכים, כדי בעצם לשחרר איזה משהו לבן אדם שצריך. דוגמה הכי קלאסית זה עיכוב יציאה מהארץ. זה בגדול מבחינת הטיפ, לטפל ולא להזניח את הדבר הזה. הזנחה בסופו של דבר הופכת להיות כזאת שהטיפול בהמשך הוא נהיה הרבה יותר קשה. כלומר, מי שיש לו חוב היום, שיגש לטפל בחוב שלו היום. ואם אפשר היה גם אתמול.